כשנגמרה המלחמה, אנחנו במוסד ההוא אצל היתומים הפרוטסטנטים, וברחובות העיר היה חג גדול, כולם רוקדים ברחוב, כולם שרים בקבוקים, בירה, שמירה, זה. אתה עומד ואתה אומר, רבונו של עולם, איפה אני? לאן אני אלך? יש משפט ביידיש נהדר, שאי אפשר להגיד אותו בעברית, למרות שאני אומרת, לאן אני אלך. אבל כשאומרים ביידיש, ויהין זו לרגיין, אתם לא יודעים איזה משמעות יש למשפט הזה. ככה, לאן אני יכול ללכת עכשיו? אתה מרגיש אין עונים, חסר עונים. כאילו, חרב הבית. איך הגשנו? זה לא היה שמחה, זה היה הקלה, נגיד ככה. אתה שחוט, אתה כבלו. איזה רגשות יש לך, איזה מה, זה הכל, הכל. זה מצב בלתי אפשרי, זה מצב לא... אתה גמור בעצם, אתה גמור, זה מחשבתי, אתה לא יכול לדמיין, אתה לא יכול, אתה רק רוצה מנוחה. ישבתי בתוך הג'יפ ונוסעים העירה. ואנחנו מגיעים לבית גרמני. האישה פותחת את הדלת, רועדת מרוב פחד. ואנחנו רוצים רק להתרחץ ולאכול משהו. ואני נכנסתי להתרחץ, לעשות טוש חם. והתלבשתי. ישבנו לאכול. והיהודי שלי, במקום לתת לי את האוכל שקיבלתי, הוא הוריד מהצלחת את האוכל, השאיר לי שתי כפות ונתן לי שיעור באנטומיה, ואיך שאסור לי לאכול, רק שתי כפות מרק, כפית אחת של תפוח אדמה, לא לנגוע בבשר בכלל. אם אני רוצה לחיות, כל יום עוד כף אוכל. אבל לא לאכול יותר מדי, אסור. אבא שוכב, מצב חמור מאוד, וכשאני מבחין שאבא כבר לא נושם יותר, לוקח את האח שלי, מתחיל ללכת איתו, כי מכיוון מסוים באים אנשים והם אומרים שהאנגלים הגיעו ואנחנו חופשים. בדרך אנחנו פוגשים שתי בנות מהשכבה של האח שלי, הן מזהות אותנו ואומרות, אמא שלכם פה. בדיוק שנה אחרי שהופרדנו מאמא, הם מביאים לנו את אמא. אני מאוד שמחתי שפגשתי את אמא, אבל אני חשבתי האמא היא שמחה כשאנחנו מודיעים לה שאבא מת, והיא רואה שהבן הגדול שלה הולך למות, וגם הקטן הוא לא מי יודע מה הגיבור, אז אני לא יודע אם היא כל כך שמחה. זאת הייתה פגישה עצובה. It was terrible. I opened the door and she was there looking the way they looked, and I remember the smell. They behaved them terribly. That's all I know afterward. They were disinfected and they got terrible clothes, and it was not the mother I dreamed of.
I thought they're beautiful, and she was in a terrible state then, and she had to go to hospital. She was ill, but we were estranged from each other, and she was in a terrible state, both physical and mentally, and I didn't see a mother in that. It was quite a shock. אני זוכר את סוף המלחמה בצורה מאוד ברורה. ההורים המאמצים שלי, שאני קראתי להם דוד חנה ודוד אציו, הם הביאו אותי למשפחה אחרת, חברים שלהם, ואז היה שם ילד, שלימים הסתבר לי שהוא לא הבן שלהם, אבל אז אני חשבתי שהוא הבן שלהם, והוא התחיל לצייר על המרצפות מגן דוד. לפני העיניים שלי, והוא מצייר עוד מגן דוד, ואני מתעלם, כי אני אסור לי להראות בשום דרך שהיא, שאני איכשהו מזוהה עם יהדות. אז הוא שואל אותי, אתה יודע מה זה הציור הזה שאני מצייר עם הגיר על הרצפה? אז אני אומר, לא, אני לא יודע. אל תגיד לי שאתה לא יודע. אתה בוודאי יודע. אתה כמוני. גם אני יהודי. ואז אני אומר לו, אבל אסור לדבר על זה. אז הוא אומר, אידיוט, המלחמה נגמרה. אין כבר גרמנים. אתה יכול בהחלט לדבר על הכל. ואז פתאום אורו עיניי, נפתח ליבי. הנה, המלחמה נגמרה. רצתי לה, אמא המאמצת, אמרת לה, תגידי, המלחמה נגמרה? היא אומרת לי, כן, הגרמנים עזבו את פירנצה. ובזה בעצם זה היה הרגע שנודע לי שהמלחמה גמורה, בגלל המגן דודים על הרצפה. באחד הימים בלאומבורג, שהתחיל האביב, היה בוקר מאוד יפה, ואז איכשהו באופן פעיל הרגשתי שהשמש זורחת גם בשבילי.